שלום לכולם, הגעתם לפרק השני של הסדרה הדרך לאמן 11. כן. טוב, בואו שנייה נעשה פה שיפורים. טוב, בואו נפתח. רק מי חסר לי? טוב, תכתבו לי גם בתגובות אם מצאתם את זה או שפתחתם את זה כבר. יש לי עוד הרבה דברים להסביר לכם, רק תכתבו מה אתם צריכים שאני אסביר לכם. טוב, בואו נעשה פה שינוי. נפתח. לכלום בעצם. טוב, זה מי שצריך לצאת לנו. יש לנו פה 6 אנשים שאנחנו צריכים. איך זה? שיצא לנו אותם. טוב, בוא נעשה משחק. טוב, אנחנו נגיד שבאני בעושה פה את הטעות הנתון. טוב, שמעת את נזרון. טוב. יחד. זה. אנחנו עשינו התקפה. ולא יכולנו לעשות אותה. הנה התקפה. הנה. עכשיו נעתיק. ב-2-0 חבר'ה. ותודה על הלייק שקיבלתי וכמה צפיות. אז אני רוצה שנתקתק את זה ונגיע לדברים שאנחנו יכולים לדבר עליהם הרבה בנושא. טוב. שים לו את הגמדים האלו. שבת הגמדים. זה לא עושה את זה. וניצחנו את המשחק הזה. חבר'ה, אני אקרא לזה לייב, אבל אני ננסה היום לעלות עלינו. כן, יש לנו, צריך שיהיה לנו 400, יש לנו 60. טוב, בוא נעשה משחק. טוב, לואיס עולה באג. יש לו 69 גביעים. וזה מה שקורה. טוב, עושה לי התקפה ממש טובה. עשינו את זה איתו. כן, יופי. אוי. טוב, הצליח לעשות דמג' גדול. כן, הוא הצליח לעשות דמג' ממש גדול. כן, הוריד לי בניין. יואו. שימצקר. הקרון יעשה לו משהו. אני אצא לו קצת דמג'. יאללה. אוי. איזה טעות. חבר'ה, אני לא מאמין. איזה טעות אני עושה. מזל אנחנו לעשות משהו. אנחנו להגן. אוי. יואו! לא הבנו כמה דמג' שהוא כבר יכול לעשות. לא. הולכים אותם. כאן. בתקון נתאים איך הוא מפוצץ. צ'ק. יאללה.
טוב, חבר'ה, אנחנו הולכים לעבוד לו מזה. עוד כולו, רואה דברים, זה, וזה. כן, שכחתי להגיד לכם, אם אתם רוצים שאני אעשה לכם, אם אתם רוצים דקים לעלינות מ5 או 6, אז תכתבו בתגובות, אני יכול למצוא לכם, רק תכתבו. יואו, חבר'ה, אני לא מאמין, ניצח אותי. כמה גביעים הוא הוריד לי, גביע. טוב, הגעתי לתוצאה שלו, לא? יאללה, אני לפחות אגיע ל100 גביעים. כן, ותנו סאבסקרייב, איך שאומרים, ולייק, זה יעזור לי ממש. אני לא כזה טוב, אבל היום התעצבנתי, יהיה לי קשה לעלות. עליתי ארנה היום, כן, ל8. ואחר כך ירדתי, ועוד משחק אני אעלה ל8. ואולי אני אגיד לכם איך קוראים לי שם. אם יהיה לי 5 סאבים או 6 סאבים, אני אגיד לכם איך קוראים לי. לא שם הפרטי. אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים לי. אם זה לא טוב, אל תעשו סאב. רק אני רוצה לקדם את הערוץ שלי. ויעשה לכם, אם אתם רוצים גם. ויעשה לכם משחקים אחרים, רק תכתבו דברים בטלפון אם אתם רוצים, דברים שאני יכול לעשות במחשב. יאללה. ויש מישהו עשה לי לייק, אז שיכתוב למטה מי זה ואני אפרסם אותו. רק תנו לייק. אני אפרסם אותו. יאללה, בום. טוב, כבר אנחנו מובילים עליו. עושים את זה. אנחנו נקרא את הצורה. נראה לי שסרטון שעבר אני עשיתי 6 דקות, אבל נראה לי אם זה איזה 10 דקות אנשים הזה, תראו איך הוא קורא להם, איפה הוא קורא, הם קוראים להם את הצורה. ובום, נשים גם את זה עם אותם אני שם, יאללה. תעלה את הצורה. בום. טוב, חבר'ה, נראה לי, הצלחנו. את המדעולה שתמני את מי, יאללה. אני לא רוצה, סתם אני לוקח רגועים. וניצחנו. ניצחנו 3-0. קושי מנגע. הנה, אורופה. פתחנו. התבלבלתי. טוב, יאללה, בוא נפתח אותה. 141 רול, שתי יהלומים, 2 חצים, 7, איך שלא קוראים לו, טוב, בואו נשפר. כן, יופי. חצים. ואותו יופי. כזה. הנה! ענינו רמה 3. אז חבר'ה, עכשיו אני יכול להגיד לכם, תכתבו בתגובות את הקבוצה שאתם רוצים שאני אכנס אליה, ואם אתם רוצים לעשות קרבות. טוב, בואו נעשה קרב אחרון להיום, ונתראה במקרב הבא. יאללה. יש לי 89. יש לו את ההוצאה שלי בקיצור. טוב.
נכון? טוב, לא. מתעסק עם הבן אדם ההוא. טוב, נראה לי אנחנו הולכים להפסיד פה. לא יודע, איזו תחושה. לא, אנחנו הולכים לקרוא לזה צורה, כי לא משנה. רגע, הגמדים האלה הם טובים ומורדים חצי בניין. זו תחושה. יאללה, לך, דוש, יאללה. ולכן, what the fuck? איך היה חצי חיים אם אף אחד לא היה פה ועכשיו הוא רק הוא הוציא אותו למשחק. דרך אגב, מי ששמע שיש את הארנה הזאת החדשה 11 והיא קשה, אני יודע, כי חבר שלי אמר לי הוא ארנה 10 והוא היה ארנה 11 ואחר כך ירד. חבר'ה, אם זה קשה, תכתבו בתגובות אם זה קשה. נגיע לארנה 11. אני חושב שאנחנו יכולים לעשות את זה. למה שנגיד לא? יש כזה. כל אחד יגיע לארנה 11. אם יהיה 12. רק אתם צריכים להאמין בעצמכם. טוב, מה נשים את זה? ואת זה? ואת זה? טוב, חפרתי לכם יותר מדי. אוי, הלך עליי. 30 שניות. אוי. הנה, קבלו זה מתקפה עשיתי. לא משנה. כן, זה משנה. לא, יש. הגעתי בייבי. וחבר'ה, ניצחנו את זה. ניצחנו? אפילו לא נגע לי במדינה. חבר'ה. אז חבר'ה, הנה, אז שימו לייק, סאבסקרייב ותכתבו בתגובות מה שאתם רוצים. אז יאללה ביי, סאבסקרייב ולייק ותרשמו בתגובות. טוב, ביי.